עריכת רשימת נמענים. אצלי בדוגמה שלי יש כ8 אנשים, שזה באמת לא מעט, לא הרבה. אבל אם יש לכם 8,000, ואתם רוצים עכשיו להפיק מכתב, אתם רוצים לכולם? בוודאי שלא. אתם רוצים רק ל-X הנבחרים. מי זה ה-X הזה? אז אני יכול כאן לעשות עריכת רשימת נמענים, זה גם כל כך יפה שאני עובד מול האקסל, ואני יכול לעשות 1,001 דברים, למשל למיין אותם. על פי מה? הוא זיהה את מייקרוסופט קווירי, אם אתה רוצה לערוך, לא, לא. תמיין אותם באקסל, רגיל, מיין לפי השם למשל. ואישור. אז כרגע תראו, הוא מיין כאן את השמות, יש לי כאן את האנשים, אבי ראשון, ברוך שני וכן הלאה. החלתי גם לפתוח פה האמת, ולהגיד לו כאן בסדר עולה, הופ, במיינו, או סדר יורד, בוא נעשה למשל למימינים. זכר לחוד, נקיבה לחוד, הנה כאן, מיינתי, תוכלו לראות כל הסחרים מובילים, והנקיבות בסוף. אז אנחנו יכולים למיין לפי כל נושא שאנחנו רוצים, כשתהליך המיון הוא בא או מכאן, או מהמשולשים פה למעלה. סינון, למשל אני רוצה עכשיו להוציא איזה משהו שקשור רק לבחורות. אני יכול לעשות את זה גם פה, או לעשות את זה כאן במין עצמו. במין זה יותר פשוט. בא למשולש, ואומר לו כאן רק נקבה. אז הנה שלושת הבחורות, רק להם אני מוציא נניח איזה פעילות שקשורה רק לבנות. אולי יש לי איזה מין איזה קורס מיוחד, שבאמת אני מציע אותו רק לנושא של בחורות. אם אני רוצה להחזיר את כולם, אני פותח את המשולש כאן ואומר לו הכל, והנה חזרנו לרשימה המקורית. במידה ובטעות הכנסתי את אותו אדם פעמיים, אני יכול כאן לחפש כפולים. הוא אומר לי במקרה זה, לשמחתי, אין לי כאן מה להציע לך כפולים וכדומה. אז הכלי הזה, הכלי של הנמענים, בהחלט יכול לעזור לנו, כאשר הכי פשוט, כשאנחנו לא רוצים אנשים מסוימים, אני פשוט מוריד תווי שלהם מהרשימה, ויש לכם פחות אנשים. ואנחנו כאן מאשרים את הנושא של עריכת רשימת נמענים.